איך אמר פעם מישהו, אמר לי, הוא לקח טרמפ, הוא אמר לי שהוא הלך טרמפ עם מישהו, אז הוא אמר לו, כשאתה יוצא, תסגור את הדלת כמו שאתה סוגר את הדלת של מקרר, טוב? למה יש כאלה חושבים שהם עוד פעם במכונית החדשות זה ימח שמך לקחתי אותו טרמפ שבר לי את כל האוטו מה אתה עושה נעל עמוק מה אתה עושה סגור את הדלת אתה רק עושה אותה נסגרת לבד לא צריך כלום, תעזוב את הקפיץ נסגר פעם, איפה פעם היום חושב שבכלל הדלת נפלה למטה עכשיו שאתה דופק אותה גם היא לא נסגרת, אתם זוכרים את זה? אז פעם עד שכל השכונה לא יורדים למטה, הוא לא מפסק לדפוק. אז פעם, רבותיי, העולם היה אחר לגמרי. אנשים היו עושים הכל בידיים. הכל היה בידיים. פתאום עשו חלונות חשמליים. אחד, שתיים. אז יש מכוניות שיש לו רק של הקדימה, של האחורה אין לו. מאחורה זה עדיין. אתם תיסעו בעול הציבור. אנחנו פה נתענק ואתם שמה. יש כאלה, לא, זה פול אוטומט. כל הארבע. והנהג מצידו הוא פה שולט בכולם. אני שולט, יש לו גם כפתור, תרגיזו אותי. אין, אין, אין. נע לכם את הדלתות, את החלונות, נחנוק אתכם פה את כולכם. שימו לב, יש חלונות חשמליים שאתה מעלה את החלון, אתה צריך להחזיק את הכפתור מההתחלה עד הסוף. ויש כאלה, לא, זה אוטומט. טק, נגיעה, קורבן עולה ויורד. יופי. יש כאלה מתעצבנים, אוף, נעלה בשלול. למה אין פה אוטומט, נגיעה, מה עכשיו שעה אני אחזיק ככה? כמה זמן לוקח להחזיק? תגיד לי, שלוש שניות. והוא מתעצל בזה. באים אליך בשבת אחד, שמע, אל תקום עד לתקה, עד לשתקר, עד למתג להדליק. אל תיגע בו יד, כי סקו נסתכל, הוא ירו ירא עם בהמה, אם איש לא יחיה. עזוב אותו. יש לך שעון? יוצר המאורות. חושך, מעריב ערבים. מה לא טוב לך? לא, לא, אני רוצה להדליק. אני רוצה לכבוד. לא צריך, אח שלי. לא נוגעים בזה. לבד, נדלק, נכבל. מה לא טוב? יש יותר טוב מזה, תספר לי. הכי טוב בעולם. אל תבשל. לא מבשלים, לא... יש על הפלטה? כל הבית ריח. אתה הולך במדרגות, אתה עושה ככה. זה כאילו חוט מאף שלך לוקח אותך עד הבית. יש לי תלמיד, קוראים לו יורם, שים לשמור אותו מיהוד, יורם גרחי, הוא סיפר לי, אומר לי, הרב חמין, זה משהו שהוא מזכיר את השבת והוא מחזק אותך בשמירת שבת. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, שבת אחת קמתי בבוקר. אתה יודע, קמתי בארבע בבוקר. אתה יודע, אתה הולך להתפנות, כולו הפוך. שכחתי יום שבת, בא להדליק את המתק בשירותים. פתאום, הוא אומר, אני מריח ריח של חמין. שבת! מי הזכיר לו ששבת? חמיניס, כאילו ששבת. הוא לא הדליק. חמיניס, הזכיר לי ששבת היום. חמין מזכיר ששבת היום. רבותיי, הריח של שבת הוא ריח אחר. השקט של שבת הוא שקט אחר. המנוחה של שבת היא מנוחה אחרת. האכילה היא אכילה אחרת. הלימוד אחר לגמרי.